כמה מילים ושיר, כמה מילים ושיר. והפעם, גבירותיי ורבותיי, על יצחק קלפטר, הידוע בכינויו צ'רצ'יל, שי בכמה מילים, ואני יחד איתכם בשיר. קדימה, שי. תודה, ארנון. יצחק קלפטר הוא מוזיקאי נפלא וגיטריסט מכונן. בעיניי, ואני יודע שגם בעיניך, ארנון, מהטובים שיש לנו בישראל. מהטופ. קלפטר היה שותף בכמה הרכבים ידועים שהשפיעו על סצנת הרוק הישראלי, ביניהם, כמובן, להקת כוורת המיתולוגית, הצ'רצ'ילים, להקת אחרית הימים, והוא גם יצר מוזיקה לאומנים בולטים בהם אריק איינשטיין, גידי גוב ואריק סיני. קלפטר, הידוע בכינויות צ'רצ'יל, סיפר שאת הכינוי הדביקו לו עוד בבית הספר, משום שהיה ילד שמנמן, כמו המדינאי הבריטי ווינסטון צ'רצ'יל. ב-1997, בתחרות שנערכה בעיתון העיר, עליו השלום, זכה סולו הגיטרה של קלפטר בשיר "העץ הוא גבוה", לסולו הגיטרה הטוב בכל הזמנים בישראל. בריאיון לדודי פטימר שפורסם במעריב, סיפר צ'רצ'יל כי גדל בבית שהיו בו גיטרה, כינור וגם אקורדיון. אבל את התשוקה שלו לגיטרה קיבל כשראה בגיל 10 את אלוויס פרסלי והגיטרה ברוק בבית הסוהר. Dance into the jailhouse rock. Go dance into the jailhouse rock. בריאיון קלפטר לא מרבה לדבר על עצמו. ניכר שמדובר באדם מופנם וצנוע. כך אגב, סיפר לי גם חברי המתופף האגדי יוסי בוזין שעבד עם קלפטר. בוזין מספר שמדובר במקצוען אמיתי, שידע להוציא מהנגנים שלו איכויות בקו המוזיקלי שרצה, בלי לדבר כמעט, רק באמצעות הגיטרה. וציין כי קלפטר הוא איש טוב, שתמיד ידע להגיד תודה באופן אישי לנגנים. צ'רצ'יל אחראי ללא מעט שירים מפס הקול של חיינו, ובהם צליל מכוון, דמיון חופשי, אם אתה בסביבה, בשבחי הסמבה, כבר לילה, בואי נשאר, ויושב על הגדר. רגל פה, רגל שם. קלפטר הלחין גם את השיר שאת מילותיו כתב יונתן גפן, ואותו בחרת לבצע היום. האהבה שלי היא לא האהבה שלו. יחד איתכם. אמרת שהחיוך שלא מביא לך את האביב, ואם את בצרה, אז הוא תמיד מקשיב. ולמה רק איתי יוצא לריב? כי הוא אחד כזה שסבוב לו יעליב, והוא אוהב אותך, אמרתי למה לא, אבל האהבה שלי לא האהבה שלו. לא, לא. זוכרת את קפה קטן, כן, ברחוב ההוא הרק, שתינו יין אדום, אדום אבל זורק. סגרתי אצבעות על ירחך, ואת נתת מבט כזה גבוה ומחנך. אמרת לי אפלטון, אמרתי למה לא, אבל האהבה שלי לא האהבה שלו. לא, לא. ביום הדין על הכיסא אני עומד ושר, והם כבר מהדקים לי את החבל לצבא, והם אומרים אל תאבד תקווה. גם כשהכל נראה עבוד למעלה התשובה, הובטח באלוהים, אמרתי למה לא, אבל האהבה שלי לא האהבה שלו. לא, לא. הובטח באלוהים, אמרתי למה לא, אבל האהבה שלי לא האהבה שלו. לא, לא. תודה לך, שי. תודה, ארנון.
ונתראה בפרקים הבאים של כמה מילים ושיר. כמה מילים ושיר, כמה מילים ושיר.